נחליאל הוקם לפני כ-30 שנה, יישוב שבו יש אברכים רבים, יישוב ששומר תורה ומצוות. היישוב נחליאל, מהיפים שקיימים בבנימין, היום נמצא בתקופת בנייה וקליטה. ברוך השם, התחלנו כבר בעבודות. בשלב א' של 250 יחידות דיור יצא לדרך. היישוב נחליאל מתוכנן על ידי משרד השיכון להיות העיר החרדית הבאה בעזרת השם. בשלב זה כבר מתכננים בו 5,000 יחידות דיור. אנחנו מקפידים על דבר אחד מאוד חשוב, רמה מאוד גבוהה של בנייה. וזה אומר דירות רחבות ידיים, לא דירות קופסאות גפורים, ברמת מפרט גבוהה מאוד. דייר נכנס לדירה, אין לו מה להשקיע בדירה, ניכנס ולגור. ולא פחות מכך, נציע גם פתרונות קהילתיים מיטביים, בתי כנסת, מוסדות ציבור ואת כל מה שהציבור החרדי זכאי ומצפה לקבל. אנחנו כמועצה רואים את זה כפרויקט דגל ונעשה את הכל כדי שיישוב הזה יצליח ויפרח וייתן את כל השירותים הנדרשים לתושבים ברמה גבוהה ביותר עם איכות חיים שאין במקומות אחרים. בתי אמנה, שג ולבן, איגוד הקהילות, חלק ונחלה, כולם צועדים ביחד לסיפור ההצלחה החדש, נחליאל.